אנחנו רואים בפרשתנו המצווה של בריס מילו וגם את העניין שאברהם אבינו אחרי שהוא קיבל הבטחה וברכה על בנים הוא אמר לו ישמור יחיה לפניי או לפניך ברוך הוא אמר יוולד לך ילד שהוא יהיה הזרע שלך איפה יהיה לך נחת אמיתי אז בוא נסתכל על ישמעאל מי היה האמא שלו האמא שלו היה הגר ואחרי שאברהם שלח אותה הוא התחתן עוד הפעם עם קיטורו שמעשהו כקיטרס از هی هیتا خریدیت و دعتیت و اخری زه یش آد اینیان و آد اخد شه هی היא זרקה כל הגדולה שלה שהיא הייתה בת המלך פארי כדי להיות את השפחה אצל סורי אז היא הלכה למסירת נפש אז, איך היא חינכה את הילד? גם כן, כתוב שישמול גדל בבית של אברהם אבינו. והיא ראתה גם כמלוכים. אז ודאי יהיה לו נחת מי ישמור מה הבעיה הוא קיבל חינוך טוב האמא שלה הייתה ממש חרדית והכל אז הוא קיבל חינוך טוב כזה חינוך גז אברהם קיבט א מצווה שברט מילה הו איך גליט באצמא דקבל ביט מילה הו יא בן סלאש ריי ווא יא לא סegen ויגלעסע הו אייא קיבנ גינ אכטוב מאבא אז הוא החליט שהוא יעשה ברית מילה גם כן. הוא יקבל ברית מילה גם כן. אבל מה אכילו כאן? קודם כל, uh, ישמואל הוא נולד בדרך הטבע.

יהודי לא יכול לסמוך על השכל שלו לא יכול לסמוך על השכל אנחנו לא בוחרים בהקודש ברוך הוא הפי זה לא דבר שכילי ודבר הגיוני היג... היג... הגיוני החיבור שלנו זה לא הפי

אבל אצל יצחק כי ביצחק היא קראת חזרה זה היה על טבעי והברית מילה הייתה ביום שמיני הזמן הכי קדום שיהיה לו ברית מילה לזה מחכים לברית מילה גם כן שמונה ימים כדי שיעבור שבת גם כן, זה משהו אחר. אבל ברית מילה זה ברית חזקה שאף פעם לא תופר. הברית הזה זה למעשה חול. וזה ברית עולם. ששום דבר לא יחליש את הברית. את הברית עם הקודש ברוך הוא. אם זה למי למעולם, זה למי למעולם. שום דבר יכול להפריד. כמו שכתוב אפילו כאשר בקלים ילך המסירות נפש

אברהם שלח את ישמעאל. איפה הירושה? שיש לו כל טוב בגשמיס וברוכניס הכוחות להתגבר על כל דבר בעולם זה על ידי יצחק. ועל זה יצחק קיבל את הירושה של אברהם אבינו. ואחרי זה הקרדוש ברוך הוא אומר כי בי יצחוק יקרא זרע מה זה בי יצחוק? למה לא יצחוק יקרא זרע? בי יצחוק יקרא זרע, יעקב אבינו לא איסוד יעקב אבינו ויעקב אבינו הוא בחיר שבאבות ומשם יצא כל השבטים וכל עם ישראל עד עכשיו. אנחנו מקבלים את הברית מילה שאף פעם לא תופר. וזה עניין של ברית מילה של יצחק אבינו. ואנחנו צריכים לדעת שהברית הזה تاریخ لازون تبرید املی و حتی ای را به موها معش لا میویینیم لاقییم عده موه בגלל שלא מבינים, לא, זה, זה לא, לא מראה שזה לא טוב או זה לא שייך אליי. אלעזר שהרבי דיבר על זה, דיבר בתשנ"א, נ"ב, שאנחנו ממש על סף הגולה. אנחנו רק צריכים לסחוב אותו הגולה בפנים לפני ש את הגרטל בשביל התפילה הקרובה נגיע לעגולה בסייכול אולי לא יכול להבין אז לוקחים על זה הידי אמונה וזה זה אמונה שמשישים בילד את המונח החזקה באה מהבית מילה שאנחנו חיים למעילא בדרך הטבע ושו, ושום איש יכול להיכנס בישיבות כדי להביא לימוד החול בלימוד אי כל השטויות. כדי חס ושום להחליש את האמונה והעירה בהקודש ברוך הוא והאהבה להקודש ברוך הוא. וכמו שהברית מילה זה ברית עולם ארץ ישראל זה נחלה סוילון אף אחד הוא בעל הבית כדי למסור שטחים לאויב. אף אחד הוא בעל הבית כדי לטרוף, כדי לתת נחלות להגויים. זה ממש בכוח נפש. אין שום דבר שמביא שלום רק אס התאירה הקדשו שלמוס הארץ שלמוס העם ושלמוס התאירה וזה הידי ברשיס בורה לקים אס השמיים בסוארץ ושלמוס הארץ זה ה... זה... זה החוזק שלנו בית ישראל. אנחנו עשו אילום. שהקוש ברוך הוא נתן לזרי של אברהם מבינו. ובעזת השם, עידי כוח שלמות האלה, נלך, נלך, נלך לארץ הקדש, כמו הציווי לך לך מארצך מלאטך מבי סביך על הארץ אשר אקו בגולה מיטיס והשלם או תקף מיד מה משנהו יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לא ילם ועד יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לא ילם ועד יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לא ילם ועד